שלום לכולם. אנחנו באותה שאלה, שאלה 2 מבגרות חורף 2014 בסעיף ב. בסעיף ב כתוב לי ככה, אני כאן. שיעורי ה-x של הנקודה d, שיעור ה-x של הנקודה d הוא 10. מצא את שיעור ה-y של הנקודה d. אתם מוזמנים, כמו שאני תמיד אומרת לכם, לעצור כאן את הסרטון, לנסות לפתור את השאלה הזאת בעצמכם. אז אני כותבת כאן, מה מבקשים ממני? d, אנחנו יודעים xd זה 10, yd לא ידוע. נכון? אבל אני גם יודעת שמשוואת הצלע ad, שהיא y שווה לחצי x מינוס 3, הנקודות a וd מקיימות את משוואת הצלע. ולכן אני יכולה לכתוב ש-yd שווה לחצי xd מינוס 3. אז yd יהיה שווה חצי xd נתון לי, נכון? xd שווה ל-10. כפול 10 מינוס 3. זה שווה ל-5 מינוס 3 וזה שווה ל-2. אז אני יודעת ש-yd שווה ל-2. תשובה, שיעור ה-y של הנקודה d הוא 2. אז יש לי פה גם את התשובה, נכון? אני אבהיר אותה. ונעבור הלאה. ג. מה שואלים אותי בג? רגע, אני אקח צבע. בג שואלים אותי, חשב את שטח המרובע OBDA. אני סימנתי לכם אותו כאן בסגול, כן? ובואו נראה שטח המרובע. אז השטח, אני אכתוב את זה ככה, שטח של OBDA שווה לשטח המשולש A, O, B, ועוד שטח המשולש A, B ו-D. מסכימים? יפה. אז קודם כל, אני יודעת שיש לי פה זווית ישרה. אני יודעת שגם בין הצירים יש זווית ישרה. אני גם יודעת ששיעורי הנקודה A הם 6 ו-0, שיעורי הנקודה D הם 10 ו-2, ושיעורי הנקודה B הם 0 ו-12. זה מסעיפים קודמים. אז בואו נתחיל עם השטח של המשולש A, O, B. מה השטח? למה הוא שווה? ל-OB, נכון? הצלע, כפול OA, חלקי מה? 2, נכון? אבל אני יודעת שמה? אני יודעת ש-OB, שימו לב, OB שווה ל-Y של B, וזה שווה ל-12. אני גם יודעת ש-OA שווה ל-x של a, וזה שווה ל-6. אם אני אכתוב לכם כאן 6 ו-0, אז אתם רואים שזה שווה ל-6. אם אני אכתוב לכם כאן 0 ו-12, אז אתם רואים שזה שווה ל-12. נכון? אז מה השטח של המשולש? שטח המשולש AOB שווה OB, אמרנו 12, OA 6, חלקי 2, וזה שווה ל-36. נעבור למשולש הבא. בואו ניקח, אולי נבחר צבע שונה. מה אתם אומרים? נבחר צבע שונה. עכשיו אנחנו יודעים שהנקודה D, השיעורים שלה זה 10 ו-12.
כן, 10 ו-12. ועכשיו, מה אנחנו אומרים? ששטח המשולש ABD שווה למה? ל-AB כפול AD חלקי 2. מסכימים? יפה. בואו נחשב את המרחק, נקרא לו D, של AB. זה שווה לשורש של מה? של 0 מינוס 6 בריבוע, ועוד 12 מינוס 0 בריבוע, וזה שווה 144, זה שווה לשורש של 180. עכשיו, המרחק של AD שווה לשורש של 6 פחות 10 בריבוע, ועוד 0 פחות 2 בריבוע. סליחה, אני רוצה כאן לכתוב את זה מחדש, זה לא B, זה D. כן, ב-D אני טעיתי, כאן כתוב לי 2. אתם רואים? זה ה-X של D. אז זה שווה לשורש של 20. אז השטח, עכשיו אני אציב של המשולש A, B, D, שווה A, B, אמרנו שורש 180, כפול A, D, שורש 20, חלקי 2, וזה שווה לשורש של 180 כפול 20, 3,600, חלקי 2. שורש של 3,600 זה 60, חלקי 2 זה שווה ל-30. השורש הוא תמיד, התוצאה של השורש זה תמיד פלוס מינוס, אבל כיוון שזה צלע, אז היא לא יכולה להיות במינוס. התשובה שלנו, מה התשובה? השטח של המרובע OBDA שווה ל-36, ועוד 30, וזה שווה ל-66. תשובה? שטח המרובע הוא 66. הנה זה. זאת התשובה. וזה גם סוף השיעור. אני מזמינה אתכם להיכנס לסרטונים נוספים. אתם יכולים להגיב, לשאול שאלות. החברים שלכם יענו לכם, אני אענה לכם, ולהתראות בשיעור הבא.